אני רואה בין הירדן לבין הים מרחב אנושי אחד, שבקומה הראשונה שלו, ודיברנו על זה קודם, לכל אדם ולכן לכל קולקטיב יש את אותם זכויות. בקומה האמצעית יש ארגונים פוליטיים. אחד, ארגון פוליטי של יהודים, שבו רוב הבעיות של היהודים נפתרות, וארגון פוליטי של פלסטינים, שבו רוב הבעיות של הפלסטינים נפתרות. ולמעלה יש גוף משותף, קונפדרציה, איחוד אירופאי, קנדה, ארצות הברית של המזרח התיכון, תקרא לזה איך שאתה רוצה, ששם אנחנו משתפים פעולה. אפשר לשתף פעולה על כבישים, על ביוב, על חוק וסדר, אפילו על חינוך אפשר לשתף פעולה, איך לחיות ביחד, ולאט לאט זה מתרחב. המבנה הזה של 3 קומות, של תשתית אנושית משותפת, זכויות, ארגון פוליטי שפותר את הבעיות של הקהילות הפוליטיות, ושיתוף פעולה מלמעלה, הוא בסוף הקונפדרציה שתהיה כאן. העיקרון הכי חשוב בה, הכי חשוב, הוא לא עיקרון פוליטי, והוא לא עיקרון של כוח, והוא לא עיקרון של שום דבר, הוא עיקרון של כבוד לאחר ולהיסטוריה שלו.